4.5 שנים של הפעלת הסוכן ג'ק ספארו בנמל אשדוד בטבח הימי הגיעו הבוקר לסיומם עם גל מעצרים נרחב של מספר חשודים אשר הופללו במהלך הפעלת הסוכן שנעשה בשת"פ רשות המיסים. מדובר בהפעלה יצירתית ומורכבת אשר במהלכה הוחדר סוכן כבודק מכס לתוך נמל אשדוד. במהלך פעילותו בנמל פנו אליו מספר רב של עמילי מכס ויבואנים על מנת שיבצע עבורם הברחה תמורת שוחד של סחורות שאינם תקינות ולא עומדות בתקן מדינת ישראל לתוך שטחי מדינת ישראל ושטחי איו"ש. כמו כן מדובר בהיקפי עבירה של מאות ומיליארדי שקלים אשר נעלמו מקופת המדינה כתשלום מיסים שהיו אמורים להישלם תמורת אותם סחורות. מדובר בחלקי רכב מזויפים, סיגריות, טבק, מוצרי תינוקות, מותגים מזויפים אשר הוחדרו לתוך מדינת ישראל לצורך מכירתם, וכך אותם עבריינים גרפו לכיסם מאות ועשרות מיליוני שקלים מרווחים של אותם סחורות. היחידה המרכזית לכיש בשת"פ רשות המיסים ויחידות נוספות פשטו הבוקר על עשרות בתיהם של מופללים רבים אשר הופללו במהלך ההפעלה. בוצעו חיפושים לטובת תפיסת ראיות. במהלך החיפושים נתפס רכוש רב המיועד לחילוט כנגד אותם עבירות שבוצעו בגין מתן שוחד, הלבנת הון והברחת טובין. הרכוש שיתפס בהמשך יחולט לטובת המדינה על מנת לפגוע באותם ארגוני פשיעה כלכליים אשר ביצעו פה הברחות בשווי של מאות ואפילו מיליארדי שקלים מנמל אשדוד.